אני ואיתי ורוני הקטנה. כתבה ריקי זקן. אני ואיתי ורוני הקטנה יצאנו מהשכונה. הלכנו, טיפסנו על הר. לא ממש גדול, אבל הר נהדר. חצינו גבעה, צעדנו אל הלא נודע. איתי לקח מקל, רוני הכינה אוכל, ולי תפקידי להביא שירים. באומץ צעדנו, לא פחדנו. רוני הקטנה כל הזמן עצרה, את כל הפרחים רצתה לשאוף אל אפה. וצעדיה קטנים, ולפסגת ההר להגיע אנו רוצים. הגענו לגשר רעוע במקצת. רוני פחדה, איתי נתן לה יד. אני שרתי, הרי זהו תפקידי. ככה ביחד גירשנו את כל הפחדים. חצינו את הגשר בלי להביט למטה. הגענו לשדה תירס צהוב ורחב. איתי רץ והלך לאיבוד שם עכשיו. אני המשכתי לשיר, הלו זהו תפקידי. חיפשנו את איתי, רוני ואני. איתי הלך לאיבוד, אני ורוני חשבנו למצוא אותו זה אבוד. צעדנו וצעדנו, בינתיים לימדתי את רוני הקטנה שיר חדש. שרנו יחד בקול חזק, ואיתי שמע אותנו וצעק, אני מכיר את השיר הזה גם. אני ורוני הקטנה שמענו את איתי מרחוק, שיחקנו במשחק הדהוד הקולות. זה היה מצחיק מאוד. השירה שוב את שלושתנו חיברה. ובין שבילי התירס הבחנו לפתע שאיננו לבד. איתי הרים את המקל, אמר לי ולרוני, התרחקו, תנו לי בזה לטפל. בקצה השדה, על גזע חלול של עץ, מצאנו איש זקן יושב. רוני תמיד נבעלת מהר.
התיישבו נא, האיש הזקן ביקש. אמר לנו, בואו, יש מקום לכולכם. רוני מיד הוציאה אוכל. איתי הוריד את המקל. ואני, כרגיל, המשכתי לשיר. הייתי אחראית, הלא זהו תפקידי. התפלנו שהזקן הכיר את מילות השיר. זה היה מאוד מצחיק. האיש הזקן אמר, עוד קצת ותגיעו לנהר. הזהיר אותנו הזקן מחלוקי הנחל. ועוד אמר, שם, מעבר לנהר, תטפסו רק עוד קצת, ותגיעו אל פסגתו של ההר. שם, הפרח הנהדר, פרח האומץ, עם צוף אהבה. הביאו ממנו מעט, גם לזקן כמוני, בבקשה.